אני פה 38 שנה. לפני הייתה עוד מישהי 37 שנה. יותר זמן ממה שהמדינה קיימת. זה 146 לפי מה שאתה אומר. מה, אתה רציני? המכולת הזאת 75 שנה קיימת? כן, מהיום שבנו את הבניין. 75 שנה? כמה אמרת? 38 ו-37? כן. וואי, זה 12 שנה יותר מהמדינה, אחי. כן, אחי. תגידי, דני, אתה זוכר כשנפלתי מכוכב נולד? די, נו, זה מפחיד. בטח, אני זוכר, אני לא זוכר. מי יותר גנוב, אני או מאיר דוד אל עזרא? לדעתך? מאיר, בקצת. מי יותר גנוב? מאיר או אביבה? אביבה בקצת. אביבה בקצת. מה לדעתך, דני, עושה את מכולת אברהם, המכולת מספר אחת בשכונה, כאילו זה ידוע. בארץ. הנה, אלי, תראה. תוריד את לי, אלי. תראה לו מה עושה את המכולת מספר אחת. בואי, תעלה לך מדי. תוריד את לי. בוא, עלי רונר, בוא. גם בבא פעם גם. מה? צלב, צלב, היום רץ. רגע, אלי מוריד את הדלי עכשיו. אני... עשינו חיים שכאלה למכולת. המכולת כבר ידוע שזה חיים שכאלה. דני סיפר לי... דני סיפר לי שהמכולת קיימת 75 שנה. אמיתי? כאילו, השבוע הכי מאושר שראיתי אותו ב-7-8 שנים האחרונות. באמת? מה? בגלל ההצלחה של ההפקה. קומפורט? דווקא מהשיחה שלי עם גבר, הוא ציפה ליותר, הוא רצה יותר. היה מקום ליותר? כן. וואלה. איזה 400 איש. כל הערב באו לפה אנשים, שאלו אותי איפה. אה, כן? כולם דיברו על זה, כאילו, התרחשות. איך מבסוט. רגע, זה הפקה שלך? כן, אני הקומפורט ופלד. אשכרה. איזה תותח, כבוד. אבל דני, אתה סיפרת שאתה ראית אותי מאושר ככה, מתי? לא היית אף פעם מאושר, גם כשנפלת מכוכב נולד. היה שם? איזה פינצ'ר חמוד. ננסי. דני, מילות סיכום, לסגירת הפריים. רק אהבה, רק אהבה. אהבה תנצח את כל הדמעות. רק אהבה... לאנשים שלא האמינו בו, אני האמנתי בו. כאן אנחנו מגבר TV סוגרים את שידורי המהפכה של מכולת אברהם.